תודה רבה. תודה רבה, באמת תודה רבה לנוער שוליים. פסטיבל ישראל עושה השנה עוד צעד אחד לעבר הקהל הרחב, אחד מהאירועים בפסטיבל הזה הוא הכינוס הבינלאומי למחול מזרחי, זה שמכונה בארץ בפשטנות רבה מדי, ריקודי בטן. אבל זה לא הכל, ותכף נברר את הקשר בין כל הדברים האלה עם האורחות שלנו, דוקטור רחל מילשטיין ודבי גולדמן, בבקשה. דוקטור רחל מילשטיין, מרצה ל... אומנות האסלאם באוניברסיטה העברית. דבי גולדמן. רקדנית. מזרחית, נקרא לזה, נכון? טוב, פסטיבל ישראל עושה את הדבר הזה בפעם הראשונה בעצם. למה? קודם כל הגיע הזמן במקום שעומד בין מזרח ומערב, וזה מה שאנחנו, לטעום משהו מן המזרח, ולא רק לייבא דברים משוודיה או מפולין. חוץ מזה, יש לנו הרבה רקדניות, יש קהל שאוהב ריקודים, ויש איזו בעיה עם התדמית של המחול הזה, ואנחנו רוצים לשנות את התדמית, אנחנו רוצים להראות גם לרקדניות וגם לקהל מה באמת אפשר לעשות עם מחול מזרחי. דבי, את למדת לרקוד לא בארץ. לא, אני למדתי בארצות הברית. ארצות הברית? למדת ריקודי בטן? כן. זה מאוד פופולרית שם, כבר איזה 15 שנה. בגלל הגיעו לשם הרבה אנשים מפה, ביחד עם התרבות. כמה שנים לומדים את הדבר הזה? זה אינדיבידואלית. אני למדתי 6-7 שנים לפני אני התחלתי להופיע. כן. עכשיו, אמרתי בפתח דבריי, רחל, שלעיתים אומרים ריקודי בטן, אבל מערבבים. אז בואו נעשה סדר בדברים. יש ריקוד מזרחי שמבוסס על מקצבים מזרחיים ומוזיקה מזרחית, אבל זה לא מה שאנחנו רואים, נגיד, בטלוויזיה, את האינטוזים האירוטיים האלה? בתוך המושג הכללי של ריקוד מזרחי, יש גם מה שקרוב לריקודי בטן, אבל לא מה שרואים פה. לא, בהחלט מה שאנחנו רגילים לראות זו וולגריזציה של הנושא. עכשיו, את בעצמך היית רקדנית בטן עד לפני זמן לא רב. כן, אני לא מזמן הפסקתי. והיית רקדנית בטן כולל התואר דוקטור ל... כן, התחלתי לפני הדוקטורט, המשכתי גם אחר כך, ועכשיו רק פרשתי. עכשיו, איך הסתדרו? כי זה שני הדברים קצת מסובכים. זאת אומרת, מצד אחד הפוזה של מרצה אינטלקטואל מהאוניברסיטה, ומצד שני, הבגד השקוף ולאנטז מול אנשים. כן, יש לזה משהו משותף. זה מה שאני תמיד מסבירה. כשאנשים בתחילת שנה שואלים אותי איך הדברים האלה, ואני מסבירה שגם המחול המזרחי וגם העבודה האקדמית נעשים בעיקר בעבר אחד. הבנתי. יצא לך להופיע פעם לפני עמיתייך באוניברסיטה, לפני המרצים? בהחלט. אני קצת פחדתי בהתחלה, אבל הסתבר שבאוניברסיטה הייתה התלהבות אדירה מהעניין הזה, והמרצים, לא הסטודנטים, המרצים, שכרו אולם, שילמו כרטיסים, ארגנו ערב, ואני רקדתי. ומה אמרו לך בסוף? עוד לא קיבלתי פרופסורה. אז זה בדרך. טוב, עכשיו הייתי רוצה שניגש רגע באמת לראות כמה דברים. דבי, מה את הולכת להדגים לנו עכשיו? אני הולכת לעשות ריקוד, אימפרוביזציה ביחד עם השני מתופפים. וזה... ששם רואים את הקשר בין התנועה להקצף. מה שונה בריקוד הזה, שתכף נראה גם את הבגדים, מאשר ריקוד הבטן, הוולגרי, כפי שקראנו לו קודם? הייתי אומרת שעושים התנועות בעדינות, בקטן. כן. ואת עושה את זה עם שני חברים, עם סאלח חיבי ועם פאור חטיב, והם ייתנו לך את הקצב עם הכלים שלהם. נכון. אז עד שתגשי אליהם, ותורידי את החלוק, אני רוצה באמת, רחל, בואי תראי לי לרגע, כיוון שאת עוד בתוך גופך, מה דבי לא תעשה לנו עכשיו בריקוד הזה. עוד שנייה, חבר'ה, מיד ניתן לכם את האות, ובינתיים רחל, כן. מה שדבי לא תעשה, היא לא תנצל את הבמה של הריקוד בשביל להבליט את הגוף. כלומר? היא תשתמש בגוף כדי לבטא את המוזיקה, כמו עוד כלי מוזיקלי, כמו מכחול ביד הצייר. מה שהיא לא תעשה זה לא פח. היא לא תעשה את זה, לא תכניס את החזה למרק של הלקוחות. הבנתי. ולא תעשה את זה. אהה. את מתאמנת? במקום זה... את מתאמנת? אני מתאמנת, כן. מחיאות כפיים קודם כל לרחל. ועכשיו, אל הבימה.
תודה רבה לכם, תודה רבה. עכשיו, רחל, עד שדבי תלך עכשיו ותחליף בגד לעוד הדגמה קצרה מאוד של משהו שהוא כבר בכלל בסגנון אחר, אז רציתי לשאול אותך על העניין המיני הזה שקשור לריקודי הבטן. כלומר, גם אנחנו וגם מי שמבצע את זה, נגיד מקרב האוכלוסייה הערבית, רואים בזה ריקוד מיני, בריקוד הבטן הוולגרי? אני חושבת שהם רואים בזה אומנות לשמה. ועל העניין המיני בכלל, במזרח ובמערב רואים את המיניות בצורה שונה, כמו שכבר מזמן אמרו, שפורנוגרפיה זה עניין של גיאוגרפיה. ולזה יש לי סיפור קטן. כן. לפני שנים רבות, כשאני התחלתי ללמוד לרקוד, שחלתי לרקוד, הייתה בחורה ממזרח ירושלים שעזרה לי ולימדה אותי כמה תנועות. רציתי להודות לה, והזמנתי אותה להופעה של להקת בת שבע. מה יכול להיות יותר מכובד? בהפסקה שאלתי אותה, נו, איך את מתרשמת? אז היא אמרה, רחל, קחי אותי הביתה מיד, אני לא נשארת עוד רגע לראות את הפורנוגרפיה הזו. גברים ונשים, בבגדי גוף צמודים, אולי בכלל חצי ערומים, עולים זה על זה, נכנסים זה בתוך זה, בשבילה זה היה פורנוגרפיה. אז כמו שאמרנו, עניין של גיאוגרפיה. דבי חוזרת עכשיו לרקוד עוד דוגמה באמת קטנה מאוד של מה בעצם. כן, אמרנו שריקוד מזרחי זה לא רק הסגנון המסוים של, של מה שקוראים ריקודי בטן במערב, אלא יש בזה הרבה פולקלור. אנחנו מדברים על אזור גיאוגרפי עצום, בכל ארץ יש הפולקלור שלה, של השכבות היותר עממיות, יש שימוש באביזרים למשל, שלקוחים מהחיים, יש קדים על הראש, קדי מים למשל, יש מגשים שעליהם מביאים תה, ויהיה לנו רקדן בפסטיבל שירקוד עם מגשים, אגב, יהיו לנו רקדנים, לא רק רקדניות. ויש אחד הדברים הנפוצים, זה הריקוד במקל, שבא ממצרים עילית, מהסעיד, ונקרא הריקוד הסעידי. העשיה יש לגברים, שזה נבוד, זורקים, קופצים, תופסים, ויש מקל יותר עדין לנשים. זה מה שדבי תעשה. אז הנה דבי נכנסת אלינו עם המקל. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לדבי גולדמן. תודה רבה לך, רחל. להתראות.